אז הטיפ שלי לשחקניות הוא כמו לכל ספורטאי, זה לא משנה באיזה ענף. לזכור קודם כל שאנחנו עושים את זה בהנאה. אם אני מגיע לאימונים או למשחקים, ודרוך ולחוץ, והלחץ הזה מוצאים דברים לא טובים, זה לא שווה כלום. קודם כל הנאה. ההנאה תביא את הניצחון, השיפור הוא שיפור עצמי, ופה בשיפור של הקבוצה. לצאת תמיד מראש מורם, לדעת שעשיתי את הכי טוב שלי, ולבוא ליהנות. אם לא נהנים, לא שווה כלום. שלום יקירות, אני רוצה לומר לכם דבר אחד. אף פעם אל תגידי אף פעם. never say never. никогда не говори никогда. אם את תוותרי על עצמך, גם הקבוצה שלך תוותר עלייך, גם המאמן שלך יוותר עלייך. הכל בראש. את מסוגלת להרבה יותר. טיפ קטן לשחקנית, שחקנית התקפה, כשאת עולה להנחית, תסתכלי רגע לפני על ההגנה, וגם בזמן שאת עולה להתקיף, באוויר תנסי לראות אם ההגנה משתנה ולהזיז את הכדור בהתאם להגנה שמולך. קודם כל תהני, ודבר שני, תלכי לראות עוד מאמנים אחרים, עוד גישות, עוד אימונים, בשביל שתוכלי להשוות אחד לשני. טיפ לשחקניות, כשאתם באות לאימון, שימו את התיק עם כל הצרות בצד, ותבואו לעשות את הדבר שאתם מתחילות לעשות. טיפ למשחק, לא תמיד צריך 3 נגיעות, אפשר גם בכדור השני להתקיף את הכדור, ולראות את היתרונות ומי עומד מולי בצד השני. להיות יעילים ולשחק חכם, לא תמיד בכוח. במהלך עבודת הגנה, רצוי מאוד לשמור על קשר עין עם הכדור, לכן לא נעמוד מאחורי שחקנית אחרת, שבעצם מייתרת את שחקנית שמאחוריה. ממליצה בחום ליזום שיחות עם המאמן, לבקש משובים, טיפים וכל מה שיעזור לך כדי להתקדם כשחקנית. בזמן משחק אני ממליצה בחום לחפש את המאמן על הקווים, לנסות ליצור איתו קשר עין ולוודא מה הוא ביקש ומה ההנחיות שלו למהלך מסוים. אני רוצה לתת טיפ לשחקנית, חשוב מאוד לבוא לאימוני השלמה, גם אם שחקנית היא 2, 3 או 5 או 7, אני חושב שעוד השלמה לאימון, או לקחת אפילו אימון אישי שנותן לה יותר הכוונה, ולראות איפה היא טועה ואפשר לשפר את זה. אני חושב שזה טיפ חשוב. עוד טיפ אחד לשחקנית, במיוחד לפני משחק שהיא קצת בלחץ, להרגיע את זה. אני חושב שלבוא למשחק כאילו זה אימון, אני חושב שזה מוריד הרבה לחץ, לחשוב חיובי, ולכן גם התוצאות יגיעו. הטיפ שלי לשחקניות במשחק מותח ברלי ארוך שהכדור עובר בצד לצד, להגיע לנגיעה שלישית לסוף המהלך על מנת שנוכל להוציא את הקבוצה השנייה מהעמדות וליצור מצב הנחתת טוב, וכמובן שיש השפעה מאוד גדולה לנקודה ברלי ארוך, לכן חשוב מאוד להגיע למצב טוב. אחד המפתחות החשובים ביותר בחסימה זה המקבילות של הכתפיים והחוסמת לרשת. אבל המקבילות לא מתחילה בכתפיים, היא מתחילה דווקא ברגליים. אז אם אני רוצה לדעת אם אני מקביל או לא, אני מסתכל על הרגליים ורואה שהן מקבילות לרשת, ואז גם הכתפיים מקבילות לרשת. חסימה טובה חייבת מקבילות ברשת. טיפ שני, עדיין המשחק מפתח ועדיין יש לחץ. לא משנה כמה המאמן מנסה להרגיע אותך וכמה מנסה לתלוש בה, כמה מנסה לתפס עוד הערה קטנה, עוד איזה משהו כדי לעזור לך. אני מצא שבמצב הזה פשוט מאוד צריכה לעזור לבייסי. מה הדברים שעשיתי טוב? באיזה עמדה אני בהתקפה עכשיו? איך אני יכולה לתרום בהתקפה מהעמדה הזו במקום שאני נשאר להוכיח בתקפה בפעל לעבור לסברות שלי. תהי שם, תהי מזור הזה, ואני מניח שהכל יהיה טוב. שבהצלחה. הטיפ שלי לשחקניות הוא לשמור תמיד על מורל גבוה, להיות עם ביטחון, לחיות את האימון, חשוב מאוד לחיות את האימון כל הזמן, לתת הנשמה באימונים וזה יבוא לידי ביטוי במשחקים. לפעמים אנחנו מגיעים אחרי הפסד לאימונים, והמטרה היא להרים את המורל כמה שיותר ושהביטחון לא ירד. לא לחזור על אותם תנועות ספציפיות שאתם עושות, אלא להיות מגוונות, לצבור כמה שיותר כלים, להיות יצירתיות גם במחשבה, לשחק חכם, לשחק ערמומי, תצברו את הניסיון שלכם באימונים וזה יבוא גם לידי ביטוי במשחקים.
דבר ראשון, להגיע 10 דקות רבע שעה לפני האימון. תעשנו, תשתו נס, תעשו מה שאתם רוצות 10 דקות רבע שעה לפני האימון. בזמן האימון תגיעו, פחות דיבורים, תיכנסו ישר לאימון. דבר שני, לא לזלזל במתיחות ובחימום. תשקיעו במתיחות ובחימום, זה מונע פציעות באחריות, זה מונע פציעות. אל תזלזלו בזה. יש שחקניות שעושות את עצמן כאילו הן עושות. מניסיון זה מונע פציעות. גם אם המאמן לא משקיע, תבקשו להשקיע. זה מאוד חשוב בענף הזה. כמו שאני אומר לשחקניות שלי פעמים, אתם 2, אני 1. יכולות להיות 10, 12, 8 שחקניות, אני בן אדם אחד. אני לא יכול לקרוא את כולם. מי שיש לו בעיה, יכולה לקחת את המאמן בסוף האימון ולדבר איתו. אל תתביישו לשתף את המאמן במה שכואב לכם, במה שמציק לכם. תאמינו לי שזה עוזר. תשתדלו לא לשמור בבטן, זה לא עוזר. זה סתם עוצר אגרסיות, ואחרי זה נמשך ונמתח כמו מסטיק. תגידו מה שמפריע לכם, אל תתביישו, אף אחד לא יפגע בכם. תשבו למאמן בסוף האימון ותגידו לו בדיוק מה מפריע לכם, אם קיבלתם יחס, לא קיבלתם יחס, תפתחו את זה. אבל נמשוך את זה לאורך כל העונה. לפעמים יש אימונים שהם על הפנים שלא יוצאים טוב. צריך להבין את המאמן. יש ימים גם כאלה, אי אפשר לדעת מה עבר על המאמן באותו יום. תנסו להבין אותו, אל תשללו את אותו מאמן ותגידו אימון על הפנים. אחד זה קורה. תנסו להבין אותנו גם בתור מאמנים. דבר מאוד חשוב, במהלך אימון לא הבנתם תרגיל, משהו שהמאמן הסביר. תעצרו, תבקשו שיסביר עוד פעם, אל תתביישו. אל תתביישו לעצור את האימון. המאמן יסביר ויסביר ויסביר עד שתבינו. ברגע שלא תבינו, חבל, תגיעו למשחק ולא תדעו מה לעשות. תעצרו את האימון ותשאלו. כדורשת זה משחק קבוצתי, זה לא משחק יחיד. מי שרוצה לשחק יחיד, שתלך לשחק טניס. תשתדלו לשתף פעולה עם השחקניות שאיתכן, ללמוד מהשחקניות שלצידכן וללמד את השחקניות שלצידכן. אם השחקנית שהיא פחות טובה במשהו, תנסו לחזק אותה מהידע שלכן. תנסו לשתף את כולם, במיוחד השישייה שמשחק איתכם. תנסו ללמד ולשתף. אל תהיו שחקניות סוליסטיות. סוליסטיות זה רק בטניס. ברגע שתעבדו בתור קבוצה, הניצחונות יגיעו. שחקניות, אתן מכירות את הפטיש 20 קילו שאתן סוחבות איתכן לכל אימון ולכל משחק, ומכות בראש אחרי כל פעם שאתן עושות טעות או בוחרות את הבחירה הלא נכונה. אז הטיפ שלי הוא שתיקחו את הפטיש הזה ותזרקו אותו הצידה, כי אין סיבה להמשיך ולהכות לעצמכם על הראש כל פעם שאתן עושות טעות. קצת חמלה כלפי עצמכן, סבלנות, ולתת לעצמכן את אורך הרוח ללמוד, להבין שטעויות הן חלק מהדרך, וחלק מהתהליך של ההתפתחות שלכם, ושלכן להפוך להיות בעצם שחקניות טובות יותר. גם אם אתן מתאמנות בהנחתה 3-4 פעמים בשבוע, ומבצעות את ההנחתה בטכניקה לא נכונה, אתן נהיות טובות מאוד בביצוע לא נכון טכני. תדרשו מהמאמנים ללמוד את הטכניקה הנכונה והמושלמת, אשר תביא לשיפור משמעותי לאורך זמן. מומלץ מאוד לזכור שבעמדה מספר 3 אנחנו בדרך כלל נפגוש את החוסמת הטובה והגבוהה של הקבוצה המתגוננת. לכן חשוב מאוד לשפר ולייעל את ההתקפה בעמדות הקצה. זאת אומרת בעמדות 2 ו-4 בסמוך לאנטנה. אלה עמדות שמרווח התנועה של החוסמת הרבה יותר גדול, ולנו כמתקיפים הרבה יותר קל לנצל את החולשה של החסימה בעמדות אלה. טיפ מספר 1 לשחקניות, כשאתם עולות להנחתה ואפילו לחסימה, אל תסתכלו על הפס העליון של הרשת או אל תסתכלו על הכפות ידיים שלכם. תסתכלו קדימה, ראייה מרחבית, ואז תוכלו לדעת בדיוק לאן אתם רוצות להנחית. רוב הפעמים שמאמנים מעירים לכם על תפיסת המגרש, ראיית משחק, זה בעצם זה שאם תסתכלו קדימה, תוכלו להחליט החלטות הרבה יותר נכונות, וגם אחרי שתחליטו החלטות לא נכונות, תוכלו ללמוד מזה. אם לא תסתכלו קדימה ותסתכלו רק על הכדור או על הרשת, לא תלמדו מהטעויות שאתם עושות וגם מההצלחות. טיפ מספר 2 לשחקניות, תבואו בראש פתוח להערות של מאמן ואפילו שחקניות שמעירות לכם. אל תחשבו שכל דבר זה אישי. המאמן שאתם בעצם משלמות לו, שלכם, או השכיר שלכם. הוא רוצה להעיר לכם וללמד אתכם דברים חשובים. אל תחשבו, תוך כדי שהוא מדבר, על התשובה שאתם תענו לו. התשובה לא מעניינת אף פעם, היא לא רלוונטית. מה שכן רלוונטי זה ללמוד ממישהו מנוסה מכם, ומישהו שרואה מהצד את הטעויות שאתן עושות ולא רואות. ואותו דבר גם לגבי שחקניות שמעירות לכם. זה שאיתכם בקבוצה, לא אומר שהיא לא יכולה להעיר לכם. אתם כבר מבוגרות ועברתם איזה משהו בחיים. תלמדו לפתוח את האוזן, תלמדו להוריד את האגו, ופשוט תחוו מההערות ותלמדו משם איך להוביל את עצמכם למקומות יותר גבוהים.
היי לכולן, הטיפ הראשון שלי לכן הוא כמובן לקרוא את חוקת המשחק. חוקת המשחק בעצם מסבירה לכם מה אתן יכולות לעשות ומה לא יכולות לעשות במהלך האימונים והמשחקים על מנת להגיע לתוצאות המיטביות. אם תקראו את החוקה או לפחות את מרביתה, אני בטוח שתבינו הרבה יותר מה נדרש מכם ומה אתן יכולות לעשות על מנת להגיע לתוצאות המיטביות, ועל הדרך גם תבואו פחות בשאלות וטענות לשופטים במהלך המשחקים. הטיפ השני שלי אליכן הוא שבזמן משחק, כאשר אתן נמצאות בזריקת פתיחה, צרו קשר עין עם השופט או השופטת. אני נתקל בלא מעט פעמים שבהן שחקניות לא מסתכלות על השופט, מסתכלות על הרצפה, מסתכלות על המגרש, ובכך עלולות לפספס את הסימון לפתיחה או את השריקה או את שניהם, וזה עלול לעלות לכן כמובן בנקודה יקרה. הטיפ השלישי שלי אליכן הוא שכאשר אתן מגיעות למשחק ליגה מול קבוצה שאתן לא מכירות או לא פגשתם בעבר, נסו לזהות במהלך החימום נקודות חולשה ותורפה אצל שחקניות הקבוצה היריבה. זה יכול להיות שחקנית שמנחיתה ביד ימין או ביד שמאל, ובכך תדעו איך לנטרל אותה בצורה הטובה ביותר. זה יכול להיות שחקנית הגנה שעושה פעולות מסוימות, ועוד. הטיפ האחרון שלי אליכן להפעם הוא שכל שחקנית תדע לתת 100% בכל אימון ובכל משחק, ואז יהיה קשה לבוא אליה בטענות. אבל אם שחקנית נותנת פחות מזה, ואז נגרמות טעויות או נקודות לרעת הקבוצה, אז אפשר לבוא אליה בטענות. אם כל אחת מכם תעשה את 100% שלה, הכל יהיה בסדר. גם אם תפסידו וגם אם הדברים לא יסתדרו. פשוט תעשו את המקסימום.